שלום לכולם, כאן אני מדבר ממאסטר קריאייטיב, הערוץ החדש מבית מדריכים. בעצם עברנו ערוץ, אז אני עושה לכם כרגע מדריך, בעצם סקירה קצרה על Air Server, שזאת בעצם תוכנה להקלטת המסך של האייפון, בעצם ללא פריצה, ללא ג'יילברייק, כי בג'יילברייק יש לנו את הטוויקים שבעזרתם מקליטים, דיספליי רקורדר וכאלה, יש עוד חיקויים, דברים של זה. אבל האייפון שלי כרגע לא פרוץ, אני עוד לא בוער לי לפרוץ אותו כרגע, אבל מה שאני רוצה להראות זה איך להקליט את המסך בדרך החוקית, בלי פריצה, בלי כלום. וזהו. אז לצערי בעצם ההקלטה היא עוד מהמחשב, עוד לא פיתחו אפליקציה שעושה את זה באופן חוקי מהמכשיר, אבל אין מה לעשות, צריך להסתפק בזה. ובינתיים יש לי כאן את Air Server, כפי שהזכרתי קודם, שזה תוכנה שבעצם עובדת באופן חוקי, בלי פריצות, בלי דברים, בלי עניינים. כפי שאתם רואים, עכשיו אני מדפדף, זה רץ חלק לגמרי, כפי שאתם יכולים לראות פה, זה רץ לגמרי חלק. אני יכול לפתוח אפליקציות כמו פלייטיוב, לדוגמה. אני יכול להשמיע שירים, סתם אני אשמיע את מה זה משנה אפילו, פורטי סחרוף, סתם מוזיקאים שאני אוהב, ניצוצות. עכשיו זה עושה לי פה זה טוען. כפי שאתם רואים, זה מנוגן לי פה. בקיצור, זה פשוט יכול, כן, אתם פשוט יכולים לראות, ובעזרת תוכנת הקלטה של המחשב, כמו שלמשל אני משתמש, תוכלו בעצם להקליט את המסך שלכם ללא כל בעיות. אז תודה רבה שצפיתם. דרך אגב, התוכנה הזאת, Air Server, היא נורא טובה, ולצערי היא עולה 50 שקלים, אז צריך לקנות אותה. אבל אם אתם רוצים, ואם בעצם אתם רוצים, אני יכול לעשות לכם מדריכים על תוכנות חינמיות, רק תכתבו בתגובות ואנחנו נעשה לכם את זה. ודרך אגב, אני גם אתן קישור לאתר של Air Server למי שבכל זאת רוצה לקנות את זה. אז תודה שצפיתם, יאללה ביי, תנו לנו בלייק ובסאבסקרייב. ועוד דבר מאוד חשוב ששכחתי להסביר, זה איך מתחברים לתוכנה בעצם. מה שעושים זה ב-iOS 7, פשוט נחליק מלמטה למעלה, נעלה את מסך הנגישות הקטן הזה, נלחץ כאן, כפי שאתם ראיתם איפה לחצתי פה על השרון PC, לכם יהיה כתוב פה בעצם AirPlay, כי אתם עוד לא התחברתם, אני כבר התחברתי. כרגע, כפי שאתם רואים, בעצם התנתקה לי התוכנה, כי בעצם ניתקתי את זה, אבל בואו אני אראה לכם מהר. אוקיי, מה שאני עושה עכשיו, אני לוחץ על AirPlay באייפון ומעביר את זה לשרון PC, כפי שאתם רואים כאן. אז אני חוזר על הצעדים, אני מעלה את זה למעלה פה, לוחץ על שרון PC, במקרה שלכם זה יהיה AirPlay, ומעביר מאייפון למחשב שלכם. אז זהו בעצם, להתראות. כמו שאמרתי, תעשו לנו בלייק, בסאבסקרייב אם אהבתם, ותכתבו לנו תגובות, וזה יעזור לנו לדעת אם אתם אוהבים, אם זה. תודה רבה לכם שצפיתם, ולהתראות.